הבאים למעבדת הגיטרות של כלי זמר סניף נתניה, מרכז המקצועי לגיטרות. התכנסנו כאן היום כדי לצלם את הסרט השני בסדרת סרטי הסטאפ שלנו. הסרט הראשון צולם לפני כחצי שנה, דיברנו אז על סטאפ לאורך מעלה לגיבסון לספול. הפעם אנחנו נדבר על סטאפ לג'אז באס, דגם קלאסי, וכל מי ששולט בתחום התדרים הנמוכים ואוהב את הכלי הזה, יוכל לראות איך אנחנו עושים את זה. הסטאפ הזה הוא סטאפ של גיטרה שהיא של לקוח, שקנה את הגיטרה בסניף לפני משהו כמו חודש. באופן טבעי אצלנו בסניף כשאתה קונה גיטרה ונכנס למסלול טיפולים בשם מסלול אינטיון, תוכלו לקרוא יותר פרטים על זה באתר שלנו. והנה הגיטרה הייתה של הלקוח חודש, ועכשיו הוא הביא אותה לטיפול ראשון, ובואו נתחיל לצלם טיפול. לפני שאנחנו נעשה את זה, נגיד שלום לאשר שלנו. סלם. אהלן אשר. אשר, סקירה כללית של המעבדה, אם תוכל לצלם רק כדי שהחבר'ה יראו באיזה סביבה אנחנו עובדים. יכולים לראות את שולחן העבודה, מרופד, צורה מאוד טובה כדי שישמור על הפינישים של הגיטרות. כל הכלי העבודה מסודרים ומקובעים בצורה שהם לא יכולים חס וחלילה ליפול, לשרוט, לגעת בגיטרות שלכם. הכל עם המון מחשבה על הבטיחות של הכלי. כאן ניתן לראות את הקיר כלים שלנו. קיר כלים עם כל מה שצריך כדי לעשות טיפולים בכל הרמות. זה חלק מהכלים שלנו, חלק מהכלים נמצאים בקומה העליונה בה צילמנו את הסרט הקודם. שם אנחנו עושים יותר עבודות שקשורות לפרטים ועבודות שקשורות לשברים, הדבקות, מכות פטיש והשחזות. כשאני מתחיל טיפול בגיטרה, טיפול סטאפ, אני עובד לפי איזושהי סכמה מסודרת שכבר יש לי בראש. אני כבר רוצה את זה גם הרבה שנים וגם הרבה פעמים ביום. ויש איזשהו סדר עבודה שאני הולך על פי. הדבר הראשון, שיכול להיראות לחלקכם מאוד טריוויאלי וחלקכם לא, אנחנו נסתכל על הגיטרה החיצונית. אנחנו רוצים לבדוק ולראות אם אנחנו יכולים למצוא איזושהי בעיה, איזשהו גורם משמעותי שאפשר לראות אותו בעין גם בלי יותר מדי לקחת מדידות. כלומר איזשהו עיוות, איזשהו סדק, שבר בכלי, שקולטים מיד, שלא צריך הרבה לחפש אותו. ואני כבר יכול להעיד שבדקתי את הגיטרה הזאת, הסתכלתי עליה, עברתי עליה, היא חדשה לגמרי ואין לה שום בעיה. אזורים באופן כללי שצריך כן לבדוק, זה את האזורים של החיבור של הצוואר לאזור הפגד, אזור המפתחות, את החיבור של הצוואר לגוף, את החיבור של האזור של ההברגות של הצוואר לגוף, צריך לבדוק. צריך לראות אם אנחנו רואים איזשהו פרט שנמצא קצת מחוץ לסלוט שלו, אם אנחנו רואים איזשהו נזק, איזושהי מכה. אין כאן שום דבר כזה. דבר הבא שנבדוק באופן מאוד כללי זה את התפקוד של המערכת חשמל. חיברנו את הגיטרה למגבר. נבדוק, יש לגיטרה אותי בעצם שני פיקאפים, שני סינגלים, לכל אחד יש ווליום משלו, ווליום של הברידג', ווליום של הנק וטון אחד כללי. אנחנו רוצים לראות ששניהם עובדים, אז נסגור את שניהם ונפתח אותם אחד אחד. אני רואה שהברידג' עובד, נסגור אותו, אני אפתח את הנק, אני רואה שגם הנק עובד, ואז אני אנסה את שניהם ביחד, ואני רואה שגם הוא עובד, ואז את הטון, וגם הטון עובד. מערכת החשמל שלה עובדת, לא אמורה להיות בעיה, כמו שציינתי כבר 20 פעם בסרט הזה, זה כלי חדש. הדבר הבא שאני אעשה, אני אקח מדידות כלליות כדי לדעת באיזה מצב גיאומטרי הגיטרה נמצאת בו עכשיו. כשאני רוצה לנסוע מעיר אחת לעיר אחרת, אני חייב לדעת איפה אני נמצא קודם כל, באיזה עיר אני נמצא, ומכאן אני יודע לאן אני רוצה לנסוע. אותו דבר בגיטרה, כשאני רוצה להביא את הגיטרה למצב של סטאפ, שיש לי איזושהי תבנית בראש של סטאפ, של מערכת כיוונים וזוויות שאני יודע שאני רוצה להיות בה, אני חייב לדעת קודם כל איפה אני נמצא עכשיו. כלומר, היצרן הוציא את הגיטרה עם איזשהו סטאפ מסוים מהמפעל, לא תמיד אני אוהב מה שהיצרן עשה, לא תמיד הלקוח גם אוהב מה שהיצרן עשה, ולכן אני, כדי להביא את זה לאיפה שאני רוצה שזה יהיה, אני חייב לדעת קודם כל איפה זה נמצא. לצורך העניין הזה, אני אתחיל לקחת מדידות, אני משתמש בפנקס ובעט ואני רושם אותם. אני רושם אותם כדי כי יש לי זיכרון שהוא בסדר, אבל עדיין צריך לרשום ולעשות השוואות אחר כך, איפה התחלתי ואיפה אני נמצא עכשיו. לצורך לקיחת המדידות, אני אשים קאפו בסרג הראשון. אני שם אותו בסרג הראשון כי אני רוצה להתייחס כאילו הגשר הקדמי לא קיים. כלומר, הגובה שהוא מייצר לי בין המיתר לבין הסרט הראשון, אני רוצה לבטל אותו.
רוצה לראות כאילו הוא לא קיים, ואז אני אקח מדידות של כמה דברים. דבר ראשון, אני רוצה לבדוק את העוקם צוואר. אני רוצה לדעת כמה הצוואר או עקום או כפוף או ישר. אני רוצה לראות גם באיזה מצב הוא נמצא, וגם מבחינת אלפיות האינץ' לכמת את זה במידה שאני יודע בדיוק כמה זה יוצא. לצורך העניין הזה אני אקח פילר גאדג'. מה זה פילר גאדג' אבי? זה מערכת של פיסות מתכת בהובעים שונים, אוקיי? זה הולך לפי, אני עובד בשיטה האינצ'ית, כבר הסברתי את זה לצד הראשון, שבגיטרות עובדים בשיטה האינצ'ית. כי השיטה האינצ'ית היא הרבה יותר עדינה, ואפשר להגיע איתה לרמות דיוק יותר גבוהות מאשר שיטה מילימטרית שהיא קצת יותר גסה. בכלל כשמדברים על precision works, כל מה שקשור לעבודות מדויקות, וגם בגיטרות משתמשים בשיטה האינצ'ית. אז ככה צריך קצת ללמוד לחשוב באינצ'ים, גם בסרט הזה אני אדבר באינצ'ים, צריך קצת לעזור את הבלעות המרה. אני כבר רואה בעין שהצוואר הזה הוא יחסית מתוח, אוקיי? אני שם קאפו בפרט הראשון, אני מחזיק במיתר לה את הפרט האחרון, ועכשיו המיתר בעצם הופך לכמו מין סרגל שבעזרתו אני יכול לדעת באזורים שונים בגיטרה מה המרחק בין המיתר לבין הפרטים, אוקיי? אני בודק את זה ברגע השמיני, אני אסגור את הווליום, לצורך העניין. אני רואה שהצוואר הזה הוא די מתוח, ולכן אני אקח מידה שהיא קטנה כדי לראות אני אקח מידה של 12 אלפיות ואני אקח מדידה. ואני רואה שזה עובר קצת צפוף. כלומר, אם אני אנסה 10 אלפיות, לדעתי זה יעבור. ואני אנסה את זה. מה שאני בודק בעצם, הוא מה המרחק בין הטופ של הפרט, השמיני, לבין התחתית של המיתר. אוקיי? ככה אני יודע בדיוק מה המרווח, מה הקלירנס, ויודע לקבל מושג כללי מהו עוקם הצוואר. במקרה הזה הצוואר הוא קצת רפוי, פלוס מינוס במידה של 10 אלפיות, שלגיטרות, הוא קצת מתוח במידה של 10 אלפיות, בגיטרות בס זה נחשב די ישר. כשאני ניגש לכיוון צוואר בגיטרה בס, אני מעדיף אותו קצת כפוף, ותכף נדבר בדיוק על איך אנחנו הולכים לעשות את זה. אז אני מדבר על עוקם צוואר, משהו כמו פלוס מינוס 10 אלפיות. מה זה אלפית? אלפית, לוקחים אינץ', מחלקים אותו ל1000 חלקים, ומתוכו תוך 1000 חלקים אני לוקח 10 יחידות, זה אומר שזה 10 אלפיות אינץ'. אם מי שראה פעם מיתר 0.10 של גיטרה חשמלית, יכול לקבל מושג מה זה 10 אלפיות אינץ'. אוקיי, קיבלתי מושג כללי על העוקם צוואר. אני יכול רק כדי לראות את זה פלוס מינוס, למרות ש10 אלפיות מאוד קשה לראות, אני יכול להניח את הגיטרה על השולחן המרופד שלי. אני מסתכל כמו בין שתי כוונות, בין הגשר הקדמי לבין הקצה של העוקף האחורי. אני מסתכל על המשטח פרטים, על הפרטבורד, האזור של הרוזווד, ואני מנסה לזהות איזושהי קשתיות. הצוואר הזה הוא יחסית מתוח, כלומר 10 אלפיות לגיטרה בס זה לא הרבה, ואני רואה אותה, אני מבחין בה, אבל היא לא משמעותית, היא לא גדולה. הדבר הבא שאני אבדוק, אני רוצה לקבל מושג כללי, אני אחזיר רק את הקאפו. אני רוצה לקבל מושג כללי על האקשן של המיתרים, על הגובה של המיתרים, בלי קשר לעוקם הצוואר, הגובה שהגשר האחורי מייצר לי. יש כאן 4 עוקפים, לכל אחד יש כיוון משל עצמו, ואנחנו רוצים לדעת מה הגובה שכל אחד מהם מייצר. אוקיי? על כן, אני יכול להשתמש בפילר גאדג'ים ולחבר כמה ביחד כדי לקבל מידה שהיא תיתן לי את האומדן פלוס מינוס מה המרחקים. אני מעדיף להשתמש גם כדי שאתם תוכלו לעשות את זה אם תרצו בבית, וכל אחד בבית סבל אני חש מפתחות אלן. מפתחות אלן האלה שאני מחזיק כאן הן במידות מילימטריות. אני אתחיל עם מידה שהיא 5 אינץ' חלקי 32, 5 חלקי 32, ואני אבדוק את זה בשני מקומות עיקריים, אחד בסריג ה-17
והשני בסרגע 12. מה שאני עושה די דומה לאיך שעשיתי קודם עם המדידת עקם צוואר, אני פשוט שם קאפו, לא לוחץ על שום דבר, ובסרגע 17 מנסה בכל מיתר ומיתר, אני אנסה להעביר מפתח LN שאני יודע מה המידה שלו, אוקיי? ואני רואה שהוא, כלומר, עובר צפוף, ואפילו הוא קצת מרים את המיתר כשהוא עובר. זה אומר שהמידה היא יותר קטנה מזה. ולכן, אני אקח מידה יותר קטנה, מידה זה 3/32, ואני רואה שזה די המידה. אני בודק את בסרגע 17, בסרגע 12 זה אמור אפילו יותר נמוך, אוקיי? ואני עושה את זה בכל אחד מהמיתרים. כדי לראות עם פלוס מינוס, הרדיוס של הגיטרה המכוון, תכף אני מבטיח שאני אסביר בדיוק מה זה רדיוס, יש לי גם באמת חוב מהסרט הקודם, שהבטחתי שאני אסביר רדיוס ולא הסברתי מה זה, אני אעשה את זה עכשיו מיד אחרי שאני אפרק את המיתרים, כי זה הרבה יותר קל להדגים את זה. קיבלתי אומדן כללי, אני ארשום לעצמי, וזה רק כללי, זה מאוד רק כדי לדעת מאיפה אני פלוס מינוס מתחיל. אני ארשום לעצמי שהאקשן והרדיוס, אני ארשום לעצמי שזה 3/32, אוקיי? בעצם קיבלתי אומדן כללי. דבר נוסף שאני אבדוק זה מה היחס של המיתרים אחד לשני. אני רוצה לראות שהם מסודרים באיזשהו גובה הגיוני, ושהם יושבים על... אני יודע שהרדיוס של הגיטרות הוא 9.5 אינץ', תכף אני אבדוק את זה איתכם ביחד כדי לראות איך עושים את זה, אבל רק כדי לדעת, אני מכניס פילר גאדג' עם צורה עגולה של 9.5 אינץ', מכניס אותו בין המיתרים, צורה כזאת, בדיוק באמצע, נשען על הפיקאפ, פותח את הווליום כדי לשמוע איזה מיתר מנגן ואיזה לא, ואני רואה שכולם כמעט נוגעים בו, והרדיוס הזה הוא די מכוון. אבל אני אכוון אותו עוד פעם, כי רוצה לעשות את זה לפי המידות שאני אקח. מיתר לה יחסית גבוה. אבל אני אבדוק את זה מחדש. אוקיי? לאחר שלקחתי מדידות כלליות מאוד של הסטאפ ההתחלתי שהגיטרה נמצאת בו, נתחיל בסטאפ שאני רוצה לעשות לה. לצורך העניין, בגיטרות בס, במיוחד של חדשות, ניתן להשתמש במיתרים הקיימים שהיצרן מספק עם הכלי, בסך הכל הם די טובים. במקרה הזה הלקוח ביקש ממני, הוא משקיען, הוא ביקש ממני להחליף סט, הוא רוצה גם לשים סט יותר דק. הסט הזה הוא 45 עד 105 אלפיות, הלקוח ביקש ממני סט יותר דק, 40 עד 95 של GHS בומר. ולכן דבר ראשון שאנחנו נעשה, אנחנו נפרק מיתרים. אוקיי? אז השאלה ניגוש אותך יישב, ככה נתפוס דוד כמה שיותר טוב שתוכל לראות מה אני עושה. אני אפרק מיתרים על ידי, אפרק מרכיב על ידי המפרידה שלי, שזה... כל מה שנשאר לי עכשיו זה לפרק אותם מהגיטרה. בגלל שהמיתרים האלה הם יחסית חדשים, לקוח ביקש שאני אשמור לו אותם, לכן בזהירות אני אפרק אותם מהכלי, בלי לפרוט, בלי לעשות בנבקים. ואני אגלגל אותם. חסכתי מכם את כל העניין של פירוק המיתרים, מיתר הנקייה, המיתרים שאמרתי ללקוח. מה שאני עושה עכשיו בגדול, אני אתחיל קצת בסדרה של חיזוקים, למרות שהיצרן עושה אותם בדרך כלל די טוב, רק וודא שהכל בסדר. אני אקח מודרגים מתאימים במידות מתאימות, נתחיל מלחזק את הגשר האחורי למקומו. לפעמים אפשר לתת עוד איזשהו חיזוק קטן, כמו שאני רואה שיש לי פה. ככל שהגיטרה תהיה יותר מקשה אחת, אני בעצם אשמור על הססטיין של המיתר, כי לא יהיה לו באזורים של חופש לפרוק את הססטיין שלו,
אלא ברעידה עצמה שתייצר לי צליל. וזה מאוד חשוב. דבר נוסף, אני אהפוך את הגיטרה, ואני אחזק קצת את הלוחית של הברגים שמחברים את הצוואר לגוף. אני רק מוודא שזה מחוזק, אני לא רוצה לקרוא את הבורד ולעשות נזק, אלא רק לוודא שהוא מחוזק. אוקיי, צריך להיזהר לזה, זה גם יכול לפגום בצבע שמסביב לו. צריך לחזק במידה מסוימת, אבל צריך לבדוק שזה מחוזק. זה בעניין הזה. מה שאני אעשה עכשיו, אני אשים קצת שמן לימון על הצוואר, כי אומנם הוא חדש, אבל הוא קצת יבש. לפני שאני אשים שמן לימון, אני אעביר איזשהו ניקוי, אני אסיר את השומן שיש על הצוואר. אוקיי, אני אקח מטלית. קצת יבשה. קצת נוזל מטטים. נוזל מטטים זה חומר ניקוי טוב לגיטרות, כי הוא לא קצת מסריח, האמת, יש לו ריח חזק מאוד כמו בנזין, אבל הוא לא פוגע בלקות והוא לא פוגע בעץ. לוקח ככה ומעביר ניקוי, אתה רואה עכשיו? כן? מעביר ניקוי מהצוואר, הוא מתנדף מאוד מאוד מהר, ולכן הוא כיף לעבוד איתו. חוץ מהקטע של הריח, חומר מושלם. אפשר להתמסטל חופשי מהריח שלך. אוקיי? ניקיתי, הסרתי קצת שומנים מהייצור. יש מה להוריד. אוקיי? עכשיו אני אקח סמרטוט יבש ויעבור ולספור את השאריות וגם עוד קצת מהלכלוך שירד מהצוואר. אחרי שהצוואר יבש, הוא מתנדף מאוד מהר, אמרתי. הסמרטוט הזה ספוג בשמן לימון, אוקיי? טסט פרט, אם אתם רוצים, יש ברשת כלי זמר, ואני מורח. מורח על הצוואר. אחר כך, כדי שתהיה ספיגה יותר טובה, אני גם נותן כאלה ספיקות, ומייצר כמו שלוליות קטנות כאלה. לאורך כל הצוואר. עכשיו, בדרך כלל מה שאני עושה, נבוא כזה לפח, בדרך כלל מה שאני עושה, אני נותן לשמן משהו כמו 10 דקות או רבע שעה להיצפג. אוקיי, בזמן שאני מחכה שהשמן לימון ייצפג ברוזווד של הצוואר, צריכים לחכות משהו כמו 10 דקות. אני קצת אסביר על העניין של רדיוס. הבטחתי, גם בסרט הקודם הבטחתי שאני אסביר מה זה רדיוס, ונראה לי שפספסנו את זה, אז אני אשלם חוב ישן. כל מי שהחזיק גיטרה חשמלית או בס, וגם באקוסטיות, בטח שם לב שהפרטבורד וגם הפרטים עצמם הם מולבשים על הצוואר בצורה עגולה. כלומר, לצוואר יש איזושהי קשתיות מסוימת. לקשתיות הזאת יש כל מיני מידות. המידה הזאת נקראת רדיוס. תחשבו בעצם שהאזור הזה, האזור העגול הזה, הוא חלק ממעגל שלם. הוא קטע מתוך מעגל דמיוני שמסתובב מסביב לצוואר. כלומר, בצורה כזאת. הרדיוס הזה, זה נקרא רדיוס בגלל שהקטע הזה הוא קטע מתוך מעגל, שדוגמה, רדיוסו הוא 9.5 אינץ'. יש כל מיני מידות של רדיוסים. דוגמה, זה, שני המכשירים האלה הם מדידי רדיוס. יש כאן 8 מידות מקובלות. אוקיי, יש 9.5 אינץ', 7.25, 12, 10, 14, 15, 16 ו-20. ככל שהרדיוס יותר קטן, הצוואר יהיה יותר קשתי. אוקיי? ככל שהרדיוס יותר גדול, אז קטעי המעגל יהיו יותר כהים, כלומר פחות קשתיים, פחות בצורה דרסטית קשתיים. העניין של רדיוס הוא מאוד מאוד חשוב, זה אחד הגורמים שהכי משפיעים, לדעתי, שאנשים גם מפספסים את זה קצת, זה אחד הגורמים שהכי משפיעים בנוחות בנגינת גיטרה. יכול להיות שבחרת גיטרה שהיא מאוד טובה ויפה עם מפרט טכני מושלם, אם לא כדאי להתייחס לרדיוס, אז זה יכול להיות פרמטר מאוד מאוד חשוב בבחירה של נוחות של גיטרה. במקרה של הג'אז בס הרדיוס הוא 9.5 אינץ'. מה שאני אעשה עכשיו, אני אקח סמרטוט יבש, ואני אנגב את השאריות של השמן, לא כולו יכול להסתפק ברוזווד. אוקיי?
בזמן שאני מנגב את השמן גם יוצא איתו עוד קצת לכלוך שהיה קודם על הצוואר. עכשיו ניתן לראות צוואר יפה, נקי, משומן, נעים, הרבה יותר כיף נגיע על דבר כזה. איך אני מודד בעצם רדיוס? אני רוצה לבדוק את מידת הקשתיות, אוקיי? יש לי את המדידי רדיוס, יש בהם 8 מידות פופולריות כמו שאמרתי קודם. בואו נניח שאני לא יודע מה המידה כאן. מה שאני עושה, אני לוקח את המנורת שולחן, אוקיי? אני מתייחס לזה כמו אל סרגל אור. אני מניח, קצת תנדות המצלמה, אני מניח אותה כמה שאפשר קרוב לצוואר, שתיתן לי אור, תאורה אחורית, ואז אני אתחיל, בוא נגיד, אתחיל מהמידה הכי דרסטית, 7.25 אינץ', אוקיי? ואני רוצה לראות כמה אור בורח, אשר אתה יכול לעשות איזשהו קלוז-אפ? יפה. כמה אור בורח בעצם בין הפרטבורד לבין הקשתיות של הרדיוס גאנג'. אני מסתכל, ואני רואה שבורח המון אור. אני יכול אפילו לנסות להעביר שם פילר גאנג' ולראות אם הוא עובר, אבל זה כל כך ברור שזה יעבור כאן. אני יודע שהמידה כאן היא 9.5, אוקיי? עוד דבר, אני יכול לבדוק אם הרדיוס גאנג' רוקד. אם אני רואה שהוא רוקד, אז כנראה שהצוואר יותר עגול מהמידה שבחרתי. אם אני רואה שבורח אור, אז כנראה שהצוואר הוא יותר כהה, פחות עגול מהמידה שבחרתי. לפי זה אני מקבל מושג מה הרדיוס של הצוואר. אני נוהג למדוד רדיוס בשתי מקומות עיקריים. אחד על הפרטבורד עצמו, אני רוצה לדעת מה הרדיוס של הפרטבורד, ושתיים, מה הרדיוס של הפרטים עצמם. אני אבחר כמה פרטים בצורה מדגמית, דוגמה את הראשון, את השביעי, את ה-12 ואת ה-17, לאורך כל הצוואר, אוקיי? ואני אבדוק את הרדיוס של הפרטים גם. באידיליה, הרדיוס של הפרטבורד והרדיוס של הפרטים אמורים להיות אותו דבר בדיוק. זה באידיליה. בשטח זה לא תמיד ככה. לפעמים יוצא שהרדיוס של הפרטבורד הוא יותר עגול או פחות עגול מהרדיוס של הפרטים שמונחים עליו. לדעתי, למה שאני מתייחס יותר, זה דווקא הרדיוס של הפרטים, כי בסופו של דבר מה שבא במגע עם המיתרים זה הפרטים ולא הפרטבורד. ולכן יותר חשוב לי לדעת מה הרדיוס של הפרטים. יש מקרים בהם אני רואה שההבדלים כל כך ניכרים בין הרדיוס של הפרטבורד והרדיוס של הפרטים שאני נאלץ להתערב בעניין הזה, ואז לקחת את הרדיוס בלוק המתאים, דוגמה 9.5, עם נייר לטש, ולעשות איזשהו פיניש לפרטים כדי שהרדיוס שלהם יתאים בדיוק לרדיוס של הפרטבורד. אז אני בעצם עושה איזושהי התערבות חיצונית. ברוב המקרים לא צריך, אתה פשוט מכוון את האקשן של המיתרים, את הגובה של המיתרים לפי הרדיוס של הפרטים. אוקיי? זה לא כזה קל להבין את זה, זה גם לא כזה נורא מסובך להבין את זה. אם יהיה למישהו שאלות בקשר לרדיוס, לדברים כאלה, תשלחו לי מייל לאתר של החנות, או תתקשרו, תבקשו לדבר איתי, או תבואו לכאן, אני אשמח. בסרט פשוט לא לנו חורם, קצרה היריעה, אין מספיק זמן כדי לפרט ממש על כל העניין הזה. אבל זה חלק בגיאומטריה של הגיטרה. אוקיי, אחרי שאני יודע, ואני גם רושם שהרדיוס של הגיטרה הוא 9.5 אינץ', אוקיי? אז יש לי עוד איזשהו מדד על הגיטרה שאני יודע אותו. מה שאני אעשה עכשיו, תראו, בגיטרה עוד אין הרבה פיקנטריה כי זה כלי חדש, אז אין הרבה מה לתקן באמת. מה שאנחנו עושים יותר זה טיפול, ניגשים ישר לעניין. מה שאני אעשה, אני אקח את החומר ניקוי של גיבסון, את הפוליש פה, אוקיי, נער אותו, ויתיז על המסית, ואני אריץ ניקוי זריז לגיטרה. אוקיי? אני עובר על הגוף, אני נזהר להרטיב את הפיקאפים, ואז מיד אני לוקח מסית יבשה, ומייבש, כי אני סופג את השאריות של החומר, כי לחומר הזה יש נטייה קצת להתקרש, ואז זה ייצור כל מיני סימני ניגוב כאלה על הגיטרה. אפשר להוריד את זה, זה לא נורא, אבל אפשר למנוע את העניין הזה. פשוט לעבור מיד על יבש. זה יוצא הרבה יותר יפה והרבה יותר מבריק. החומר הזה גם נקה יפה מאוד חלקי ניקל, דרך אגב. אפשר לעבור על הפלייט ועל הגשר, רק לייבש מיד, שזה לא ייצור לקורוזיה. אותו דבר אני אעשה בפד, חומר,
ואז מיד על יבש. אוקיי, אני רואה שהצוואר קצת פלט שאריות של שמן לימון. אני אקח את המטרית היבשה ויוריד אותם. אוקיי, מה שאנחנו עושים עכשיו, מה שעושים עד עכשיו בעצם זה לקיחת מדידות והכנה לסטאפ. קצת ניקיונות, קצת חיזוקים, כלי חדש, אין מה לתקן בו, לשמחתנו הוא בסדר גמור. בכלים שמיד שנייה שאנשים מביאים לי מבחוץ לטפל בהם, אז הרבה מקרים יש קצת יותר דברים לעשות, יש נזקים, בלי, דברים שדורשים התייחסות, אז אנחנו עושים את זה. כרגע אנחנו נתקין את המיתרים. אוקיי, המיתר כאן היא 40 על פי אותה 95. נתחיל נלביש אותם על הגשר האחורי בזהירות. מיתרים נוטים לשרוף גיטרות. אוקיי? באמת מאוד חשוב להיזהר ולהניח בעדינות המיתרים על הגיטרה לפני שמתקינים אותם. מה שאני עושה, אני שם את כולם כבר מוכנים בגשר. אוקיי? ואז פשוט מתקין אותם כולם בבת אחת. אני עושה את זה כנגד קיר, כמו קיר מעץ, ככה שיותר קל לי, זה אני אברוך את זבל. שיותר קל לי, אתה יכול להתקרב ולראות איך אני עושה את זה בדיוק בסטאדים, אוקיי? לוקח מיתר, לוקח קאטר, אני לא צריך את כל האורך של המיתר, אני יודע שאני צריך להגיע לסטאד הזה, אבל בעצם שמיתר הכי יפה, מיתר מי, אני סופר עוד 3.5 סטאדים. 1, 2, 3.5. וחותך. זה מספיק לי. כל השאר אני לא צריך וסתם מסבך את העניינים. אני מכניס את המיתר לתוך החור. אלה מפתחות וינטג' יש להם את החור ואת החבית. אוקיי, שובר, צורה כזאת. אתה רואה? כן. יופי. אפשר לעבוד ככה. זה קשה. אני לוקח את המכשיר ועושה את זה די בזריזות. מה שאני אעשה בגדול, אני אעשה שני ליפופים מעל השבירה ואת כל השאר מתחת. אני חייב לסיים הכי נמוך שאני יכול כדי שהמיתר ייגש לגשר הקדמי מנקודה הכי נמוכה שאפשר. זה מאוד חשוב כדי למנוע זמזומים בגשר הקדמי, בנת הקדמי. אוקיי? שני סיבובים. תוך כדי תנועה אני יורד. מאוד חשוב, תפעילי שאני אעשה ככה ביד, כי זה לא הרבה. אוקיי? מאוד חשוב לא להצמיד את המיתר, כמו שמחזיק את המיתר באוויר, לא להצמיד אותו לעץ, כי התזוזה שלו תעשה חריצה בעץ, זה יחרוץ את העץ וחבל, זה יקרה עוד פיניש. אוקיי? אותו דבר, סופר 3.5 סטאדים, חותך, מכניס ושובר. נניח את זה ככה על הרגל שיהיה לי איזה בסיס וכנגד הקיר, ואז אני בעצם בא מאיזושהי עמדה של כוח להתקנה של המיתר. זה הכל. קצת מתיחה ביד. אוקיי, כאן אני רואה שכבר נצטרך את רוב המיתר. שבירה, מחזיק אותו ככה, בכוח. פה חשוב להכניס את המיתר מתחת לסטרינג ריטיינר, שישמור עליו נמוך. לפני שאני אעשה עם היד. אוקיי?
במיתר האחרון אני כבר אשתמש בכולו כי הוא יחסית קצר. העבודה הקשה, המכשיר עושה את הפיניש שאני אעשה ככה. עכשיו זה לא משנה ממש כמה זה מתוח, צורה סבירה, לא למתוח יותר מדי. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה לכוון את הכלי. את השאריות של המיתרים חייבים לזרוק מהשולחן, אסור שזה יישאר על השולחן. הדבר הזה זה דופק פינישים. מה שאני עושה, אני אחרי שאני ניפה אסדר, מה שאני עושה, דבר ראשון, אני מכוון את הגיטרה. אוקיי, לצורך העניין, יש טיונר של פנדר הכחול הפשוט, שהוא מדויק מאוד דרך אגב, ויש את הטיונר של פיטרסון. כמו שקשור כיוונים גסים, יהיה לי יותר נוח להתייחס לפנדר דווקא. הוא יחסית יותר קל לעבוד איתו. כיוונים עדינים, אוקטבות, דברים כאלה, פיטרסון, הרבה יותר מדויק. בסרט הקודם ציינתי שהוא מדייק עד רמה של חצי טון חלקי 1000, שזה המון. שזה נורא מדויק, לא שומעים את זה בכלל. אוקיי, כיוון ראשון. חלק מהמיתרים היו יותר מתוחים, חלק היו יותר מפויים. ראינו בסביבה, היינו בטווח הנכון. עכשיו מה שאני עושה, אני שם אצבע על הגשר הקדמי ומבצע סטרצ'ינג. לא ביותר מדי כוח, אבל גם לא מפחד לעשות את זה. מה המטרה של הסטרצ'ינג? המטרה היא בעצם להדק את הקשירות, גם של הקשירה בצד של המפתח וגם באזור של הגשר האחורי, וגם בכלל זה קצת מאזן את המתח לאורך כל המיתר, וזה יחסוך לי הרבה יציאות מכיוון במהלך הסטר. ואני אעשה את זה פעם או פעמיים, כל פעם שזה ייצור ניסיון אני אכוון מחדש, ואז אני אראה שהגיטרה תהיה הרבה יותר יציבה, מבחינת ההחזקת חיזון שלה. אוקיי? ניתן מתיחה. בלי להקם את המיתר, מאוד חשוב לשמור על המיתר בצורה שלו ישר. יכולים לראות שהמיתר ירד. ואני אחזור וכוון אותה מההתחלה. ניתן עוד פעם סטרץ'. פעם זה יצא הרבה פחות, אבל עדיין זה יצא כיוון. ונחבר. אוקיי. מה שעשינו בעצם, התקנו מיתרים, כיוונו את הגיטרה. עכשיו, מה שמעניין אותי לראות, בשביל זה נצטרך את המדדים הישנים שלי, אוקיי? זה איפה אני נמצא עכשיו, האם הפרמטרים שרשמתי, של העוקם צוואר, של הרדיוס, של האקשן של כל מיתר בנפרד, האם זה פלוס מינוס נשמר, האם זה השתנה, ואם כן, אז כמה? למה? יש סיבה שזה ישתנה, בגלל שהחלפתי מיתרים לסט שהוא קצת יותר דק, וגם סט שהוא חדש לגמרי מהשקית, הוא ישפיע, הוא ייצור מתיחות שונה לגמרי על הגיטרה, מה שישנה את כל המדדים האלה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, בואו נבדוק. שוב, אני שם קאפו בסרג הראשון. אוקיי? ואני מתחיל למדוד. אני אקח את הפילר גאד'. אני אקח, המדידה הייתה 0.10. סרג שמיני. ואני רואה שהצוואר הוא עכשיו מתוח יותר, כלומר, מקודם 0.10 עבר, עכשיו 0.10 עובר צפוף, ואפילו קצת מזיז את המיתר בזמן שהוא עובר בקלירנס, כך שבין הסטרט השמיני לתחתית של המיתר.
מיתר לט, אוקיי? זה אומר שהצוואר נמתח, זה אומר שהמיתרים הקודמים הפעילו יותר לחץ על הצוואר, וזה מאוד ברור בגלל שהמיתרים האלה יותר דקים. המיתרים הקודמים היו 45 עד 105, כאן זה 40 עד 95, אוקיי? אני לא אשנה את זה כרגע, אני אהיה אופטימי ואני אעשה את הסטאפ כשהצוואר קצת יותר מתוח, בשאיפה שלא יהיו זמזומים, אוקיי? אם אני אראה שכן יהיו לי זמזומים בגלל שהצוואר הוא יחסית מתוח, אז אני כן אשנה. אבל אם אני יכול שהצוואר יהיה כמה שיותר ישר, זה הגישה שלי בגיטרות בס, יהיה כמה שיותר ישר, אז הרווחתי. זה אומר שיהיה לי אקשן יותר נמוך, זה אומר שיהיה לי יותר קל לנגן, אוקיי? אם אני אראה שיש בעיה, אז אני אשנה את הצוואר. כל עוד הצוואר, גם דיברתי על הסרט הראשון, כל עוד הצוואר לא עקום, כלומר הולך בצורה כזאת, בצורה עקום כמו בננה, אין לי בעיה. הוא יכול להיות ישר, הוא יכול להיות כפוף, אסור לו להיות עקום. ישר הוא יכול לנגן בלי זמזומים, בהנחה שהעבודת פרטים מספיק מדויקת והגיאומטריה של הגיטרה מספיק נבדתה בקפידה בצורה מדויקת. יש מקרים שבהם לא יהיו זמזומים של הצוואר ישר. יש מקרים שכן, יהיו זמזומים, זה אומר שכנראה העבודת פרטים פחות מדויקת. יכול להיות ככה, יכול להיות ככה. אני אופטימי ואני אניח שהכל מדויק, כל עוד לא הוכח אחרת. את זה אני אראה תוך כדי עבודה, אם אני אראה בעיות. אוקיי? אז אני משאיר כרגע את הצוואר כמו שהוא, לא משנה אותו. המדידה כאן, אני אקח מיתר 0.9 ואני אראה שהמדידה כאן היא באזור בין 8 ל-9 אלפיות, קשה להגיד, זה מאוד מאוד דק, אבל זה פחות מ-10 אלפיות, זה אומר שהצוואר הזה הוא כמעט תחת ההגדרה ישר, כמעט, אוקיי? ישר לגמרי זה אומר שהמיתר ממש ייגע בפרט השמיני. לי יש קלירנס קצת פחות מ-10 אלפיות, כרגע אני אשמור אותו ככה. אני אקח את המדיד של 3x32, נבדוק שוב פעם בסריג 17, נבדוק בסריג 12, אוקיי? נבדוק את זה בכל המיתרים. ואני רואה שאני קצת צריך להגביה את המיתרים, היות והצוואר נמתח, האקשן קצת ירד, אז אני אגביה קצת את המיתרים. איך אני אעשה את זה? אני אגביה את שני המיתרים הקיצוניים. פה עכשיו אנחנו בעצם מכוונים, יש לנו גשר שהוא יחסית יותר מורכב מטיונומטיק של אספו לדוגמה. כאן אנחנו צריכים לכוון רדיוס באופן עצמאי לכל מיתר. כל מיתר יש לו גובה, כיווני גובה, וצריך לכוון את כולם ביחס לכולם. נתחיל מזה שאנחנו נכוון את המיתרים הקיצוניים, את מי ואת סול, ואז את האמצע נכוון על ידי שימוש במדיד רדיוס 9.5 אינץ'. כי אני יודע שהרדיוס של הצוואר הוא 9.5 אינץ'. אוקיי? המידה שאני אשים בבאס היא 5x32 בסריג 17. לקחתי מפתח אלן 5x32. זה מידת ההתחלה שלי. מכאן אני מתחיל, אחר כך אני ארגיש את זה, אני אראה אם זה טוב. אם זה טוב אני אשאיר, אם זה נמוך לי מדי אני אגביה, אם זה גבוה מדי אני אנמיך. זה רק נקודת התחלה, זה לא קודש הקודשים, זה לא אומר שאני חייב להשאיר את זה. זה רק ההתחלה שלי. ואני אקח ואנמיך את זה קצת. את המיתר הראשון, המיתר הרביעי בעצם עצמי בס. ואני אכוון אותו. בין כל פעולה לכל פעולה אני מכוון את הגיטרה. אפילו שהיא ככה. אני אקח שוב פעם את המדיד שלי, את המפתח אלן שלי, ואני רואה שפגעתי בו בול, ואין שום בעיה, זה בדיוק בגובה שרציתי. במיתר הרביעי, הראשון בעצם, מיתר סול, אני גם צריך להגביה אותו קצת. כשאני מגביה אותו אני בעצם מותח אותו, לכן אני קצת אשחרר. מכוון אותו. כשהקאפו לחוץ כאן בסריג ראשון זה אמור להיות סול דיאז. אז אני אבדוק שוב, אני רואה שאני צריך להגביה עוד קצת. כרגע אני בעצם סידרתי את שני המיתרים הקיצוניים, את הראשון ואת הרביעי. ואני אכוון שוב. אוקיי, אני רואה שהוא עובר קצת צפוף, אבל אני רוצה אותו קצת יותר נמוך. אז
זה בסדר. אוקיי? זה מיתר שהוא יותר דק, ואני יכול שהוא יהיה קצת יותר נמוך, כי הטווח תנועה שלו גם יותר קטן, אז הוא סביר להניח שהוא יזמזם פחות. שוב אני אומר, זה מדידות התחלתיות, מכאן אני אעשה את זה לפי התחושה. עכשיו, שני המיתרים, האמצעים, כדי ליצור רדיוס מושלם של המיתרים, שמיתרים מסודרים בצורה עגולה, אני בעצם מכוון עם הרדיוס גאג' עם אנדרסטרינג זה נקרא. כלומר, אני מכוון את זה מתחת למיתרים. כשאני מכוון מתחת למיתרים, אז אני בעצם לא מתחשב בעובי של המיתר. ראיתי המון פעמים שאנשים מכוונים מעל המיתרים. וברגע שאתה מכוון מעל המיתרים את הרדיוס, יוצא מצב שהמיתר העבה יותר, הוא נמצא נמוך יותר, כי הוא יותר גדול, יותר עבה. אם אתה מכוון את זה מתחת למיתרים, אז אתה בעצם פותר את הבעיה, כי אתה מתייחס רק לתחתיות של המיתרים ולא לעובי שלהם. אתה מבטל את האלמנט של עובי. אוקיי? אני רואה בעצם שאני נשען על הפיקאפ כדי לעשות את זה, של איזשהו משטח ישר. אני רואה שהמיתרים, הראשון והרביעי מנגנים, ושניים האמצעים לא. זה אומר שהם נמוכים מדי. אני פשוט אקביע אותם. ואני אכוון את הגיטרה. עכשיו מה שאני אעשה, אני אבדוק את זה שוב ואני אראה אם אני צריך להנמיך או להסביר שוב. אני משתמש בכוונה כשהפיקה פתוח בגלל שאני רוצה לשמוע את המיתר אם הוא מנגן או לא. עכשיו אני רואה שהמיתר השלישי מנגן, זה אומר שהוא גבוה מדי. המיתר השני לא מנגן עדיין, אני אקביע אותו עוד קצת. עכשיו גם הוא מנגן. עכשיו אני רואה שהשניים הקיצוניים, הראשון והרביעי, הם במיוט, והרדיוס גאג' נוגע בהם. ושני המרכזיים, השני והשלישי, מנגנים. מה שאני אעשה עכשיו, דוגמה, אני אקח את השלישי, נתחיל להנמיך, לנגן תו, בטוח, נתחיל להנמיך אותו, עד שאתה משתתק מעצמו בגלל שהוא ייגע ברדיוס גאג'. זה מתחיל מזמזום, תשמעו. זה נעצר. ברגע שהוא קיבל מיוט, זה אומר שהוא הגיע בדיוק לגובה שרציתי, שהוא נוגע ברדיוס גאג'. יש לי פה גייד שעליו הוא בעצם נשען. אותו דבר המיתר שני, מתחיל מזמזום, ונגמר בשתיקה מוחלטת של המיתר. עכשיו אני יכול לראות, חשוב לראות שאני מנמיך ומגביה את שני הברגי אלן של האוקף באופן שווה כדי שהוא יהיה יציב. אוקיי, אני יכול לראות ברגע שהרדיוס גאג' נוגע במיתרים, הוא נוגע בכולם באופן שווה. כלומר, כולם במיוט. אף אחד לא מנגן. מה זה אומר? זה אומר שהרדיוס כרגע הוא בדיוק 9.5 אינץ', בדיוק כמו שהמדיד הזה מכוון. 9.5 אינץ', זה אומר שעכשיו המיתרים מסודרים בצורה קשתית, בדיוק כמו שהפרטים מסודרים בצורה קשתית. אוקיי? מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה שוב לכוון, הפעם אני אוריד את הקאפו. אחרי כל המשחקים האלה אני אתן עוד איזשהו שיטה שבן. מה שאני אעשה עכשיו, אני באמת אבדוק שכל הפרמטרים שאני יודע שאמורים להיות קיימים, או כמצבה, גובה של המיתרים הקיצוניים וגובה של המיתרים האמצעיים, עדיין שרירים וקיימים, ולכן אני אקח שוב פעם את המיתר 0.10 שלי, נבדוק את זה, ואני רואה שזה נשאר, אין בעיה, אני אקח מפתחות אלן, את ה-5/32, ואני רואה שהמיתרים הקיצוניים בסדר, מיתר אמרתי הראשון אמרתי שאני רוצה אותו יותר נמוך והוא באמת יותר נמוך, לא בצורה משמעותית מדי. ואני אבדוק שהרדיוס שלי נשאר. אני אגע במיתרים, אתה קולט את זה עכשיו? אתה רואה את העניין הזה? כן. ואני אראה שכולם במיוט.
זה אומר שכולם בדיוק סודרים לפי הרדיוס, לפי הקשתיות. מתחת למיתרים, זה דגש מאוד חשוב. אוקיי? ואני רואה שזה הכל נשמר. עכשיו מה שאני אבדוק, אחרי שביצעתי את הסטאפ הכללי, אני רוצה לראות איך היה הגובה של המיתרים בגשר הקדמי. זה הדבר האחרון שאני בודק לפני שאני מכוון אוקטבות. אם הגובה כשאני מדבר על גובה בגשר הקדמי, אני מתכוון מה המרחק של המיתר, כלומר בהתייחס לסטאפ שכבר עשיתי, כיוון צוואר, כיוון אקשן, מה המרחק של המיתר, כל אחד מהמיתרים, מהפרט הראשון, אוקיי? למה זה חשוב? אם זה גבוה מדי, זה מאוד קשה ללחוץ, כי יש לי הרבה דרך לעשות. וגם זה יכול ליצור זיופים, כי המרחק הזה יצור מתיחה שגורמת לטונים לא שם מדויקים. אם זה קרוב מדי, זה יכול ליצור זמזומים על הפרט הראשון. אתה שומע גשר קדמי שהוא כזה, יוצר זמזום, זה נשמע כמו סאונד של סיטר כזה, כזה. משהו כזה, אני מנסה לדמות את זה בצורה משקת. אוקיי? ואנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים שזה יהיה כמו שצריך. המדידה שאני אוהב לקחת בגיטרות בס, אוקיי? בבס, במיתרים היותר דקים, שזה סול ורה, אני אוהב לקחת מידה של 20 אלפיות אינץ', אוקיי? זאת אומרת, לוקח מיתר של 20 אלפיות, דוגמה מיתר של אקוסטית 20 אלפיות, ואני מעביר בגשר הקדמי בין הפרט הראשון לתחתית המיתר, ואני בודק בדיוק את הקלירנס. שני המיתרים האלה 20 אלפיות, ומיתרים לה ומי, בבסים היותר נמוכים, אני אוהב 24 אלפיות. מה שאני רואה, זה שבלה ומי 24 עובר ממש בדיוק. יש לנו מזל. ממש בדיוק, ממש מלטף את המיתר ועובר. אוקיי? יכול להיות שזה אפילו 23, אבל על פית אחת אנחנו לא הולכים לרב וזה בסדר גמור. המבחן האמיתי הוא לסגור את הווליום ולשמוע את המיתר בלי מגבר, לשמוע את המיתרים הפתוחים, לשמוע שהם לא מזמזמים. והם לא. הם בסדר גמור. בהתייחס לסטאפ שכבר עשיתי. המיתרים, סול ורה, קצת יותר גבוהים. מה שאני יכול לעשות, פשוט לקחת את השופינים לעיצוב גשר קדמי ולהנמיך אותם, אוקיי? אבל אני לא אעשה את זה, כי המרחק הוא לא גדול יותר מ-22 אלפיות, ואין שום סיבה לגעת בזה. זה גם נותן יותר אורך חיים לגשר הקדמי, כי הוא יישחק מעצמו עם הזמן. כבר סטאפ שני אני מאמין שזה יבוא כ-20 אלפיות, אז אין בעיה עם זה בכלל. מה שאני אעשה עכשיו, אני קצת אנגן על הגיטרה, אני קצת ירגיש אותה, בגלל שהסטאפ שעשיתי עד עכשיו הוא מאוד גס. כלומר, לקחתי מדידות, עשיתי את זה by the book לפי איזושהי תבנית קבועה. מה שאני אעשה עכשיו, אני אתאים את הסטאפ לגיטרה הספציפית הזאת. אוקיי? אני ארגיש אם אפשר עוד להנמיך, עוד להגביה, עוד לעשות כל שינוי שיעשה את הגיטרה יותר נעימה, בהנחה שהיא לא תזמזם. דבר ראשון, אני סוגר ווליומים, אני רוצה למצוא זמזומים, ומה שאני עושה, אני בעצם עובר פרט בכל מיתר, מנגן אותו עם האצבע, ורוצה לשמוע, הזמזום הזה הוא הגיע מהגשר האחורי. רוצה לראות שאין לי זמזומים. ככה אני עובר את כל המיתרים בעצם, ואז אני אעשה שינויים אם יתאים לי. כרגע אני לא אעשה את השינויים, זה נראה לי סך הכל בסדר גמור, את הפינישים של הסטאפ אני אעשה כבר אחרי הצילום של הסרט. הדבר האחרון שעושים בעצם, אחרי שעשינו את כל הכיוונים, זה כיוון אוקטבות, אוקיי? בכיוון אוקטבות בעצם, אנחנו יכולים לכוון כל מיתר באופן עצמאי, שהוא יהיה מדויק גם כשהוא פתוח וגם כשהוא בסרגע 12. עכשיו כאן יש דגש מאוד חשוב. המיתר, או הגיטרה בכלל, היא מדויקת באופן ממוצע. כלומר, הגיטרה היא לא כלי מושלם בעניין הזה. אם אני אכוון מיתר פתוח ומיתר 12, כיוון אוקטבות, ויבוא אדם ויבדוק אותי בשלישי וב-15, הוא ימצא סטייה. הוא ימצא סטייה בגלל שהמבנה הגיאומטרי של הגיטרה הוא כזה, שהיחסים משתנים, היחסים במרחקים שאנחנו לוחצים, משתנים כשאנחנו מזיזים את הרפרנס של האוקטבה. כלומר, דוגמה, פתוח 12 או 3 ו-15. היחסי מתיחה של המיתר משתנים, ולכן גם אתה משתנה. אוקיי? לכן אנחנו מכוונים את הגיטרה באופן ממוצע בין הפתוח ל-12.
אם יבואו איזשהו בסיס ויגיד לי, תשמע, אני מעדיף שתעשה את זה בין ה-5 ל-17, אין לי שום בעיה, אני אעשה את זה. אבל הכי נכון, והכי מקובל לעשות בין הפתוח ל-12. ואז באופן ממוצע, הגיטרה תהיה מדויקת עם סטייה קלה. חלק מהיופי דרך אגב של הגיטרה זה שיש לה קצת סטיות והיא לא 100% מדויקת. זה יוצא את זה יותר מושך לאוזן. את זה אני אעשה כבר עם הטיונר של פיטרסון, אוקיי? שמתי אותו על מצב של גיטרה בס, יש לו כל מיני פריסטים, שמתי אותו על כיוון של גיטרה בס, הוא מתייחס למפתח שאנחנו מנגנים בו, במקרה זה מפתח פה של גיטרה בס, והוא נותן איזשהו פיצוי, איזושהי סטייה מכוונת, כדי שזה יתאים יותר לטווחי תדרים של גיטרות בס, אוקיי? מה שאני עושה, אני מכוון את המיתרים כולם. שחרר אותם קצת. ואז, אחרי שכולם מכוונים בדיוק, זה חשוב שכולם יהיו מכוונים, כדי שהם ישמרו לי על המערכת זוויות שקיבלתי בפיץ' הנכון, אוקיי? ונגן ביתר טוב בטוח, דוגמה. מכוון אותו בדיוק, כמה שאני יכול, עם שני הטיונרים אני אעבוד, יהיה יותר קל. ברגע שאני רואה שהוא מכוון, אני מנגן את הסוריד ה-12. כשהוא פתוח אז הוא מכוון, כשהוא בסוריד ה-12 הוא מראה לי שהתו גבוה מדי, כלומר זה גם סול, אבל סול עם עוד כמה חלקי טונים. ואני רוצה שזה לא יקרה. כדי בעצם לפצות על זה, אני מרחיק את האוקף. יש לי פה בורג עם קפיץ, אני יכול פשוט להרחיק את האוקף. ברגע שאני מרחיק את האוקף, אני מעריך את החצי הזה של המיתר. יוצר מצב בעצם שהתו יהיה יותר נמוך. ברגע שאני מרחיק את האוקף, התו ב-12 יהיה יותר נמוך. ברגע שאני מקרב את האוקף, התו ב-12 יהפוך להיות יותר גבוה. הדבר החשוב הוא כל פעם מחדש לכוון את הגיטרה. איזשהו שינוי באוקפים, גיטרה עכשיו אני בודק שוב. נראה שהוא קצת נמוך מדי, אז אני קצת אקרב אותו הפעם. נשחרר את הבורג, נקרב את האוקף, סטרץ' קטן, נכוון את הגיטרה שוב. מדויק פיקס. עכשיו רואה את זה. אני רואה שהוא מדויק. הייתה איזו ירידה קטנה, לכן אני אשחרר עוד, אבל בגדול האוקטבה כאן מדויקת, כלומר פתוח ב-12 מדויק. נבדוק את זה ב-3.15, אני מבטיח לכם שתהיה סטייה. אין אפס, בטוח תהיה סטייה. את אותו דבר אני אעשה לכל שאר המיתרים. אני אבדוק אותם במיתר הפתוח, נבדוק אותו בסטרגה 12, ואני אחפש דיוק. אם לא יהיה דיוק, כלומר, אם הסטרגה 12 יהיה נמוך מדי, כלומר ייצר תו יותר נמוך מהמיתר הפתוח, אני קצת יקרב את האוקף לכיוון המפתחות. אם אני אראה שהוא יותר תו גבוה מדי, אני קצת ירחיק את האוקף. אוקיי? הדבר החשוב הוא כל פעם מחדש לכוון את הגיטרה. מה שאני אעשה עכשיו זה כיוון בלנס לפיקאפים. בג'אז-בוס יש שני סינגלים, אחד בברידג', אחד בנק. אני רוצה לעשות איזשהו בלנס מבחינת הגבהים, המרחק של הפיקאפ מהמיתרים, גם בצד של הטרבלים, גם בצד של הבאסים. המטרה היא בעצם להגיע למצב שגם הגיטרה מוציאה את הסאונד הכי טוב שהיא יכולה להוציא מהפיקאפים, וגם שיהיה איזשהו כיוון שהוא יחסי בין שניהם, כלומר שלא יצא לי מצב שהווליום של הברידג' הוא משמעותית גבוה מהווליום של הנק או להפך. אנחנו רוצים שזה יישמע, יקבל איזושהי אחידות. מה גם שיש אפשרות בג'אז-בס ששני הווליומים פתוחים, לקבל מצב ששני הפיקאפים עובדים, וזה הבלנס הנכון בין הפיקאפים, בדרך כלל במקרה הזה, ייצור מצב שהמצב הזה ששניהם עובדים, יישמע הכי טוב שרק אפשר. מה שאני עושה שוב, יש איזושהי תבנית קבועה, אני לוקח מרחקים, ואז לפי האוזן אני אשנה
את המרחקים. את הפינישים אני אעשה לפי האוזן. לפי מפרטים של פנדר, מה שעושים, לוקחים בצד של הבאסים, צד של המיתר מבאס, מרחק של 8 אינץ' בין הפולפיס של הפיקאפ, פולפיס זה שתי הנקודות האלו, בין הפולפיס של הפיקאפ לבין התחתית של המיתר, ובצד של הטרבלים אנחנו לוקחים מרחק של 5x32 אינץ' בין התחתית של המיתר לבין הפולפיס. איך עושים את זה? אנחנו לוחצים עם שתי אצבעות על הפרט האחרון כדי לראות בעצם את הנקודה שהכי יכולה להיות קרובה לפיקאפ בצוואר, זה בעצם בפרט האחרון. הוא הכי הרבה ינמיך את המיתר. ואז אנחנו לקחת לדוגמה מפתח אלן שהמידה שלו היא 8 אינץ', אני מחביר אותו בין הפולפיס לבין המיתר, ואני רואה שהמיתר יש איזשהו קלירנס, כלומר המיתר עוד יכול, הפיקאפ אפשר להעלות אותו עוד קצת כדי שהמפתח אלן ייגע בתחתית של המיתר. אוקיי? לצורך העניין לוקח מבוד פיליפס, משחרר קצת את הברגים של הכיוון של הפיקאפ, קצת עוזר לו לעלות, לא תמיד הוא הולך חופשי לבד, ובודק שוב. לוחץ על שני המיתרים הקיצוניים בפרט האחרון, מחדיר ואני רואה שאפילו הגבה קצת יותר מדי, נבדוק רגע את הצד של הטרבלים ולפי זה נשחק. 5x32 בצד של הטרבלים, וגם פה אפשר קצת להגביע. נתחיל קצת להנמיך את מה שהגבעתי קודם, ממש בקטנה, ואז אני אגביע את הצד של הטרבלים. כדי להגביע אני צריך לפתוח את הבורג. ברגע שהבורג נפתח, הפיקאפ עולה. קצת נעזור לו לעלות, ונבדוק את זה שוב. אפשר עוד קצת את הצד של הטרבלים. בסדר גמור, בצד של הבאסים 8 אינץ'. פרפקט. המרחק כרגע בדיוק כאשר הפרט האחרון לחוץ בין תחתית המיתרים הקיצוניים, צד הטרבלים 5x32 אינץ', צד הבאסים 8 אינץ'. עשיתי את זה מפתחות אלן שהמידה שלהם מדויקת, זה בדיוק 8 אינץ' ובדיוק 5x32. הייתי יכול לעשות את זה גם בפילר גאץ', אבל זה יותר מסובך, כי אני צריך לחבר כמה ביחד כדי להגיע למידה ולהתחיל לחשב את ההובעים, וזה פשוט מיותר. אותו דבר אני אעשה גם בצד של בפיקאפ נק, צד של הבאסים, מיתר באס קיצוני, מעביר 8 אינץ', צד של הטרבל הקיצוני, מיתר סול, 5x32, ואני רואה שהפיקאפ הזה הוא קצת גבוה מדי, לכן אני קצת ינמיך אותו, על ידי כך שאני טיפה אסגור את הברגים. צד של הבאסים, כל פעם לעשות את זה ברבע סיבוב, לא צריך להגזים, כי כל תנועה ממש משמעותית ומנמיכה יחסית הרבה. רבע סיבוב בכל צד ואני אמדוד מחדש. במקרה הזה לא צריך לעזור לו לרדת, הברגים מורידים אותו כמו שצריך. ועדיין קצת גבוה. צד של הטרבלים זה פרפקט, צד של הבאסים קצת גבוה. דרך אגב, את הפיקאפ נק אפשר לשים קצת יותר נמוך אפילו מזה. אני אשים לב שאחר כך שאני אעשה את הבאלנס לפי שמיעה, שבסופו של דבר אני אתן להנמיך את הפיקאפ נק יחסית יותר נמוך מאשר הפיקאפ ברידג', כי יש לו באופן יחסי יותר ווליום, כי הוא נמצא במיקום אחר. הוא נמצא יותר קרוב למרכז הצבא, למרכז המיתר, ולכן הוא מייצר ווליום קצת יותר גבוה. אנחנו לפעמים נעדיף אותו קצת יותר נמוך. זהו, זה המרחק. מה שאני אעשה עכשיו, פשוט יקשיב לזה וישמע איך זה נשמע כל פעם פיקאפ אחד בנפרד, חלק מהברידג'. אחר כך אני אעבור לנק. מה שניהם ביחד. כרגע זה מכוון by the book, זה לא יישאר ככה, תפיניש נעשה או לבד או עם הלקוח, ואז בעצם נביא את זה למצב שאנחנו נוציא את המקסימום מהפיקאפים בשטאפ הזה שעשינו לגיטרה. בזה בעצם אני מסיים את הסטאפ בכיוון אוקטבות. דבר אחרון שאני אעשה זה קצת ניקיונות לכלי, ניקינו את השטח פנים, עכשיו ננקה את כל שאר, את הגוף ואת החלק האחורי של הצוואר, וזהו, הכלי הזה מוכן למסירה ללקוח. אמרתי לכם שאת ההמשך אני כבר אעשה ואת כל הפינישים של הסטאפ, וזה באמת יקרה.
אבל לצורך הלימוד שלנו זה הספיק. זהו, נתראה בסרט הבא. בסרט הבא אנחנו נחשוב כבר על איזה גיטרה לצלם, עוד לא החלטנו. תודה רבה, ותבואו לבקר במרכז המקצועי לגיטרות באיזה